יישר כוח לארגון בעזרת השם בראשות הרב אפרים כחלון, לכל התורמים והמסייעים והעוזרים. אנחנו פה בכולל בתורת אמת. שמחנו מאוד על התרומה לאברכים היקרים. תודה רבה שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משנות לבכם לטובה ולברכה, אמן כן יהיה. שלום, רוצים להודות לארגון בעזרת השם של הרב כחלון שזיכה אותנו לחלק למשפחות באמת שנזקקות לזה כל טוב. ככה, זה כל המוצרים, שתי שקיות שכל משפחה מקבלת. השם יברך אתכם, ישפיע עליכם שפע, כל טוב, חג מתן תורה שמח, אמן. יישר כוח לארגון בעזרת השם על העזרה והתמיכה לכבוד חג השבועות, ולרב אפרים כחלון יישר כוח גדול שבזכות זה השם ישפיע עליכם שפע, כל טוב, שתזכו תמיד להיות עוזרים ומסייעים. חג שמח, יישר כוח גדול.